טוב, שלום. אנחנו מגיעים לאחת ההרצאות הכי כיפיות של הקורס הזה, על מחול. יודעת שחיכיתם לזה. אני שמחה מאוד להציג לכם את תמי יצחקי, שהיא גם רקדנית וגם כוריאוגרפית, וגם מייסדת ומנהלת יחד עם בן הזוג שלה, רונן. בעלך יצחקי, את אנסמבל בית שמיים לארץ, שזה פעם ראשונה שיש להקת מחול דתית בישראל. אבל אנחנו קודם כל נדבר עם תמי כהרגלנו על מחול באופן כללי, ובסוף נגיע גם ליצירה שלך ככוריאוגרפית וכרקדנית, ונשאיר אפילו זמן לשאלות לקראת הסוף. בסדר? אז תמי, קודם כל, איך הכל התחיל? טוב, קודם כל, היי, שלום. אז אני תמי, אני רקדנית, אני אוהבת לרקוד, בפשטות. אבל אולי אם קצת פחות פשוט, זה לא בדיוק אוהבת לרקוד, אני צריכה לרקוד. זה סוג של צורך. זה קצת קשה להסביר. אבא שלי עדיין מחכה שאני אחליף את התחביב הזה, גם אחרי 20 ומשהו שנה. וגם חברות שלי שלמדו איתי ביסודי, עדיין מחכות שאני אעשה משהו עם התעודות הטובות שהיו לי, אבל זה כמעט לא משהו שבחרתי. זה משהו שבחר בי, אפשר לומר, משהו אולי אינטואיטיבי, משהו שהייתי צריכה כחלק מהחיבור היומיומי שאני צריכה לעשות, שלי עם עצמי, עם העולם, עם השם, עם השמיים והארץ, עם החומר והרוח. כנראה. לא נראה לי שהמצאתי את זה, אני חושבת שזה צורך בסיסי מעצם היותנו בתוך גוף. רואים את זה אצל ילדים, רואים את זה גם בחברות מאוד קדומות ופרימיטיביות. בעצם תמיד רקדו. יכול להיות שרקדו עוד הרבה לפני שהיו מילים. רקדו את המלחמה, את הפריון של האדמה, רקדו את ההולדה, ובעצם כשאני באה לדבר אולי על איך הכל התחיל, אני חייבת להתחיל מהאמצע, כי אני לא בדיוק יודעת איך זה התחיל. זה תמיד היה, אני חושבת. אז אם אני מתחילה מהאמצע, אז אני מניחה שזה התחיל באמת, כמו שאמרתי, במקומות הראשוניים, האינטואיטיביים, העממיים, בשבט, בקהילה, בכפר, ריקודים עממיים, ריקודי פולקלור, היו בעצם בכל מקום. אני אנסה לדבר איתכם קצת על ההתפתחות ההיסטורית של המחול, אבל אני מראש חייבת לסייג, כי אני לא יודעת לדבר על, למשל, המזרח. כשאנחנו מדברים על היסטוריה של המחול והתפתחות המחול, לצערי אנחנו מדברים בעיקר על תרבות המערב, כלומר אירופה, ארצות הברית. כמובן שבמאה ה-19 ובטח ב-20 ו-21 יש המון השפעות אוניברסליות מכל מקום. אז כשאני מדברת על ריקודי פולקלור וריקודים עממיים, אני מדברת על עמים של אירופה. ובמקרה מאחורינו אפשר לראות דוגמה שהיא באמת מאוד מאוד קרובה להתפתחות של הריקוד ושל הבלט. זה כמובן צילום מחשבי, אבל של בעצם צורה מאוד מסורתית של מחול סקוטי. יש גם מחול אירי שהוא באמת מאוד דומה. מי מכן שקצת מכירה, אני מניחה קצת בלט קלאסי, אז כבר יכולה לראות שיש פה עבודת רגליים, אמנם פחות מהודקת, באמת יותר עממית, שכל אחד יכול לרקוד. וזה רוקדים בשמחות וגם לא בשמחות. רוקדים כחלק מהחיים, חלק מהטקסים של החיים. אוקיי. אז בעצם העם תמיד רקד, אבל כשאני מדברת בעצם ומנסה ככה להבין איך זה הלך והתמקצע, אני יכולה יותר להגיע לאזור המאה ה-14-15, שוב אני באירופה, וזה בעצם שכבת האצולה, שזה באמת שכבה שהיה להם הרבה זמן והרבה כסף, והרבה כללים ומנהגים שהם היו צריכים לשנן וללמוד.
היה להם הרבה אירועים, מסיבות, נשפים. מה? ובעצם האצילים, כחלק מהחניכה התרבותית שלהם, הם היו צריכים ללמוד איך רוקדים בנשף. היו חוקים מאוד מאוד ברורים, חוקים מדויקים ברמת איפה לשים איזו אצבע, ועד כמה זווית אפשר להטות את הראש בשביל המחווה, ובדיוק באיזה זווית פונים לבן הזוג. היו שם ממש כוריאוגרפיות. המילה כוריאוגרפיה, אתם יודעות ממה היא בנויה? בעצם כוריאו זה מקהלה בלטינית, גרפיה זה בעצם הציור, המסלול שהיא עושה. ובעצם, כן. בעצם דיברת על מחול האינטואיטיבי והפולקלוריסטי שמתחיל אצל כל אחד ושייך בעצם לכולם. עכשיו את קופצת למחול ששייך לאיזו שכבה של אליטה. נכון. ואני חושבת שהמתח הזה קיים בכל אמנות, ובטח בריקוד. האם הריקוד זה של כולם, או הריקוד זה של... כי נגיד בצריכת אמנות, אני חושבת שלמחול הכי פחות הולכים. בטוח, בדוק. נכון? זה כאילו צערי. האמנות שהכי פחות רוכשים בשביל הכרטיסים. נכון. מצד אחד, מצד שני, כולם רוקדים בחתונה. נכון. אז המתח הזה, את אומרת, הוא בעצם... הוא טרגי. קודם כל הוא טרגי. והוא מההתחלה של האמנות הזאת. תראי, במקביל כל הזמן המשיכו לרקוד בכפרים, אבל אני חושבת שהיום זה אחרת. היום לא רק העשירים יכולים לעסוק בתרבות ובאמנות, אבל פעם אני מניחה שמי שלא היה עשיר, היה צריך מהבוקר עד הלילה לעבוד בשדה. וגם היום מי שלא עשיר, בדרך כלל זאת לא האמנות שהוא ילך לצרוך בערב. נכון, נכון. אז אנחנו נראה רגע את הדוגמה הזאת, ואז השאלה מתי האינטואיציות האלה שהן נמצאות מההתחלה, שזה מצד אחד שייך לכולם ומצד שני אולי רק לאיזה אליטה, הופכת להיות דיסציפלינה. אבל קודם נראה. כן, אז נראה אותם, אני אפילו אדבר תוך כדי ש... זה בעצם ריקודי אצילים. הם היו צריכים להיות מאוד מאוד מדויקים, לא רק במחוות של הידיים, של הרגליים, של הראש, הם היו צריכים גם להיות מאוד מדויקים בכוריאוגרפיה שהם עושים בחלל. בעצם האולמות שם היו בנויים עם הרבה מרפסות מלמעלה, שאפשר היה לראות את הצורות שהם עושים בחלל. מה גם שהם לא יכלו לעשות הרבה, היו להם פאות ענקיות ושמלות ענקיות, וגם לגברים היו פאות. אם מתאים את הראש קצת יותר מדי, זה נופל. אז הכל מאוד ככה מדויק ומדוד, וזה גם יותר אצילי, יותר ראוי, יותר לפי כללי הנימוס המחייבים. כמובן שזה כבר באינטואיציה, אנחנו מרגישים שזה מאוד רחוק מהמחול, בוא נאמר, הפרוע, השבטי, ואפילו הקופצני, העממי, שכבר יש בו צעדים, אבל הם עדיין פחות ככה מהודקים ומדויקים. הפער שנורית הצביעה עליו הוא איזשהו באמת פער שהוא שאלה מאוד מאוד גדולה, גם בשבילי היום, תמיד, באמת, כי באמת שמחול הוא מצד אחד מאוד אינטואיטיבי, מצד שני הוא מאוד מורחק, ואני חושבת זה אולי קשור בלראות את המחול כשפה, שזה משהו שבאמת הוא מאוד מאוד שונה משפה של מילים. נדבר על זה אולי קצת יותר בהרחבה אחר כך. אני רק אכניס את זה לקונטקסט של כל הקורס. אנחנו בעצם בכל המוניות מנסות לדבר על כל דיסציפלינה בפני עצמה, כטקסט וכשפה. כשאם זה טקסט, אז אנחנו כצרכנים של זה צריכים לדעת לפענח את זה, לקרוא, וזה הרבה יותר מורכב כשצריך לכתוב את זה, כשצריך לייצר את זה, כשצריך להפוך את זה לטקסט שלנו. והמתח הזה שבין הגבוה לנמוך קיים תמיד בכל האמנויות. גם קולנוע זה מצד אחד האמנות הכי פופולרית, היא התחילה הפוך אולי, היא התחילה בתרבות לאמנויות, או גם השירה היא אינטואיטיבית, היא מההתחלה, דיברנו פה עם אליעז כהן, על חוץ מקולנוע כולם אומרים שהם היו הראשונים, שזאת האמנות הראשונה, אבל המתח הזה בין הגבוה לנמוך, בין האם זה שייך לאליטה או זה שייך לכולם,
זה משהו שתמיד חותך באמת, כמו שאת אומרת, לשפה של זה, לחוקים של זה, למילים של זה. ואז זה מקפיץ אותנו לשאלה הבאה, מתי זה הופך להיות מקצוע, דיסציפלינה, משהו שלומדים בבית ספר או באקדמיה, או שמתחילים להיות לו חוקים שמישהו יכול ללמד וללמוד. כן, כן. אז פה יש חוקים, אבל זה יותר קשור לחוקים שגם לומדים איך נכון לאכול סביב השולחן ואיך נכון לנהל שיחה. זה יותר חוקים חברתיים נימוסיים. בעצם כשמדברים על מחול, אז יש נקודה מאוד מאוד ספציפית בהיסטוריה, שזה לואי ה-14. הוא היה במאה ה-17 בצרפת, והוא היה מלך, שליט, אבל כמו שאמרתי, היה לו הרבה זמן פנוי, כי בעצם הניהול כבר לא היה שלו. היה לו את המשאבים ואת הזמן, אבל פחות את האחריות. והוא באמת היה מלך שמאוד מאוד אהב לרקוד. ובזה הוא השקיע את רוב זמנו. הוא בעצם חיבר ריקודים לעצמו ולרקדנים נוספים שחברו אליו, והתכונן לקראת כל מיני אירועים גדולים בממלכה. הוא היה עושה הופעות ענקיות עם פירוטכניקה, לא לייזר כבר זה רץ, אני רואה. לא לייזר וחשמל, אבל כן דברים של אש ושל דברים מכניים וכל מיני... זה בעצם הכירוגרף הראשון שאנחנו יודעים את השם שלו. הוא כירוגרף, הוא לא רק כירוגרף, הוא הקים בית ספר למחול, למעשה. האקדמיה הראשונה למחול, הוא הקים. אני חושבת שזה נחמד, גם אם היום נאמר אובמה או טראמפ היה מתחיל את הבוקר בשיעור ריקוד, ואז ממשיך... כן. יש בזה משהו תמוה, אבל גם מקסים ביותר. אז הוא באמת, בעצם מה שלימדו שם, והטכניקה שהוא פיתח, בעצם זה היסודות של הבלט הקלאסי, כבר במאה ה-17. זה מתוך איזה סרט, כמובן, עם הדרמה והכל מסביב. אבל באמת, לואי ה-14 הוא נקודת הציון, שבו בעצם זה הופך ממשהו, בוא נאמר, עשינו פולקלוריסטי, אצילי, מקצועי, אומנותי, אפילו אפשר לומר. כי הוא באמת בנה ריקודים וכוריאוגרפיות והופעות, ובעצם כבר לא כל מי שרצה או ידע את כללי הנימוס יכל להשתתף. זה רק אנשים שבאמת השקיעו בזה זמן, והיה להם יכולת יותר גבוהה, וידע יותר גדול. זה הופך להיות מקצוע. שלא שייך לכולם, אלא שלא כולם יכולים, וצריך לבחור בזה ולהתאמן ולעבוד ולהתכונן. כן, בדיוק. אז בעצם משם הלך והתפתח הצורה של הבלט הקלאסי. התחילה בצרפת, אחר כך באירופה, ובמאה ה-19 גם ברוסיה. כאשר במשך ה-200 שנה האלה, עד באמת למה שאנחנו קוראים הצורה הקלאסית של הבלט הקלאסי, עד המאה ה-19, בעצם הלך והתגבש הסגנון של בלט קלאסי. ראיתם בלט קלאסי? לפעמים קצת? יש איזה מושג כללי. את יכולה להעביר, יש נשים כזה ברקע, יש, אני חושבת, מאגם הברבורים, לא? זה גם לואי 14? תעשי אחד אחרי? כן. שזה אולי השם הכי מפורסם, היצירה הכי מפורסמת. אחת מהיצירות הקנוניות ביותר, זה גם אולי הקטע הכי קנוני בתוך אגם הברבורים. זה הברבורות, זה ריקוד הברבורות של רביעייה. תשים סאונד ברגע הזה? כן, תשימי סאונד, זה... בדיוק. או שאתם תשירו. זה על מיוט פשוט, כן. הקטע הזה הוא קנוני, הוא מייצג את ה... ניתן לכם. הנה, נורית מעדיפה תנועה במקום מילים. זה מפורסם בכל העולם, כל כך הרבה פרודיות בסרט. המון פרודיות, כן. הוא מפורסם כי הוא מייצג את מה שנקרא אקורד דה בלט, שזה באמת הברבורות, לא הבלרינה הראשית, לא הרקדנית הראשית,
אלה הברבורות. את האחידות, את הדיוק, את התאום המושלם, כולם באותו גודל, בדיוק באותו גובה הרגל, בדיוק באותו תזמון, משהו, וכמובן התאום עם המוזיקה. בעצם הבלט הקלאסי הלך והפך להיות יותר ויותר וירטואוזי מבחינת היכולת, כאשר בעצם אולי הפילוסופיה מאחורי זה היא באמת לנצח את הארציות. לעשות את זה כמה שפחות אנושי, ארצי, ריאליסטי, שיהיה שמימי, על-טבעי, הניצחון של הרוח על הגוף. זה מרגש ובו זמנית מקומם, ואולי קצת הפוך מהמגמות העכשוויות, שאני אחר כך אחזור לזה ונסגור קצת את המעגל. אז באמת אם מדברים על בלט קלאסי, זה התחיל בצרפת, ואם בהתחלה, מה שמאוד מאפיין בלט קלאסי זה שהגוף הוא תמיד פתוח. הרגליים לא עומדות במקביל, הן עומדות פתוח. ואם בהתחלה התחילו בנאמר זווית של 90 מעלות, זה הלך ונפתח והוגזם עד לזווית של, בוא נאמר, רקדניות היום ברוסיה איכשהו עומדות ב-180 מעלות. ואם הרגל בהתחלה עלתה עד האגן, אחר כך היא עלתה עד הכתף, והיום היא מפריעה לאוזן. כל פעם הלכו ושכללו את הטכניקה, גם האסתטית וגם כשיטת אימון, ושכללו את היכולות וניצחו שוב את הטבע ושוב ניצחו את הגוף. וזה בעצם קשור, כל האסתטיקה של הבלט הקלאסי קשור בעצם לכל הלך הרוח בעצם של אותה תקופה. אני מדברת על המאה ה-19, שבו בעצם הקלאסי התקבע כקלאסי. תמי, אולי רגע לפני שנקפוץ למודרני אני עוד לא במודרני, אבל אולי ננצל את השלב הזה לקצת למושגי יסוד. כן, כן. אז מושגי יסוד, קודם כל בקלאסי. אוקיי, אז הקלאסי, אם כבר אנחנו מדברים על שפה, קלאסי זה הכי פשוט להבין את זה. אחר כך זה הולך ומסתבך. אבל הקלאסי היא שפה. היא שפה במובן הכי פשוט. כי יש מספר פוזיציות, יש מספר תנועות, ויש מספר מהלכים שאפשר לעשות. הם ספורים והם מוגבלים, הם רבים, אבל בתוך זה הכוריאוגרפיה היא בעצם הקומפוזיציה, שעושים בין כל עכשיו אמרת המון מילים, המון מילים. לפרק אותם. אז אוקיי, אז נתחיל. דוגמה. מהלך לפוזיציה. אוקיי, פוזיציה, אוקיי? יש בסך הכל 5, יש כאלה אומרים 6, אבל בואו נאמר, השישית היא לא באמת קלאסית. יש 5 פוזיציות של הרגליים. אני יכולה להדגים? בטח. אוקיי. רגע. סלחו לי על הנעליים הלא, גם לא רקדניות וגם לא ממש צבועות. אוקיי. עמידה ראשונה. אתם רואות? כן, עמידה ראשונה. עמידה שנייה. כן, כשאתם רואות זה לא 180 מעלות. יש להם שמות? כן, 1, 2, 3, כן. First position, second position, כן. השמות תמיד בצרפתית. אבל עמידות אנחנו אומרים בכל שפה, כי זה פשוט מספר. עמידה שנייה, עמידה שלישית, עמידה רביעית. פספסתי את עמידה רביעית? אני אלך יותר אחורה. צעד אחורה ומההתחלה. כן, ואולי עוד קצת. יש שם כיסא שמפריע. אוקיי. אחר כך יש בחינה, אתם צריכות כולכן לזכור את זה, כן? כמובן. עמידה ראשונה, אוקיי? עמידה שנייה. עמידה שלישית. עמידה רביעית. עמידה חמישית. קצת דומה לשלישית, אבל קצת יותר פתוחה ושטוחה, כן? עמידה שישית, שעליה יש ויכוח, זה זאת. אבל היא לא קיימת במושג הקלאסי, אבל היא קיימת זה יותר מניוטרל, אבל אין את זה על הבמה. זה פוזיציות. יש 5 פוזיציות לידיים, אוקיי? 1, 2, 3,
4, 5. אוקיי? ובעצם כל השאר זה וריאציות. אפשר לעמוד בחמישית עם מה שנקרא קופה, שהרגל לא לגמרי עומדת, אלא רק במין פוינט כזה. יש כל מיני, אוקיי, זה פוזיציות. יש מהלכים. מהלכים זה למשל פירואט. פירואט בצרפתית, מישהו פה דוברת צרפתית? סיבוב, כן. אוקיי, סיבוב, אני קצת מסוכן פה, אני אעשה את זה בסימון, כמו שאנחנו אומרים, סיבוב. ולזה יש הרבה וריאציות. אפשר עם הרגל בפסה, אפשר עם הרגל באטיטיוד, קדימה, אחורה, ועוד כל מיני וריאציות עם הרגל בשפה, שזה רגל ישרה. ובעצם יש כל מיני מהלכים, לכל אחד יש שמות, לפעמים זה קשור לכל מיני דימויים מהטבע, למשל לשפה, זה צעד של סוס, יש פדי שובל, שזה צעד של חתול. מהלכים. אמרנו פוזיציות, מהלכים, קומפוזיציה. כמו שפה, יש לנו מילים, יש לנו אותיות, בוא נאמר, נקביל את האותיות לפוזיציות, יש לנו מילים, שזה מהלכים, ויש לנו משפטים, סיפורים, ספרים. זה הקומפוזיציה, זה בעצם כל החיבורים שאפשר לעשות בתוך האוצר מילים המוגבל, וזה אינסופי. אבל קומפוזיציות יש בכל אמנות, ובכל אמנות זה בעצם מקבל פרשנות אחרת. למשל, מה זה קומפוזיציה באמנות פלסטית? הייתה לנו פה הרצאה תורת סולומון. מי יכולה להגיד מה זה קומפוזיציה של אמנות פלסטית? איך יכול להיות שקומפוזיציה זה מילה גם במחול וגם בציור? באמנות פלסטית או בפריים, זה היחס שבין האלמנטים בתוך המסגרת, אוקיי? ואז הגודל שלהם, המיקום שלהם, זה קומפוזיציה בדו-ממדי. אבל במחול זה לא דו-ממדי, זה נהיה, יש מרחב. יש מרחב, זה אולי טיפה יותר מורכב. אז הקומפוזיציה היא בעצם גם בוא נאמר, כשאנחנו אומרים קומפוזיציה, אנחנו יותר מתכוונים לסדרת תנועות שהגוף עושה, וכשאנחנו מדברים על כוריאוגרפיה, אנחנו מדברים בעצם על קומפוזיציה בחלל, שהיא קשורה ליחסים בין הגופים השונים, וליחסים בין הגוף למרחב. אז ככל שזה יותר מורכב, זה אפילו עוד יותר אינסופי, לא שזה אינסופי גם בדו-מימד. אז כלומר, תמיד אפשר להמשיך להמציא עוד ועוד ריקודים שלא נעשו מעולם, מאותם אבני יסוד מוגבלות בעצם. אבל אם עוד פעם נבנה את זה, אז יש לנו את מה שהגוף עושה, יש לנו את מה שהגוף עושה בתנועות שלו, יש לנו את התזוזה של הגוף, יש לנו את היחס שבין התזוזה של הגוף לגופים האחרים שזזים בתוך מרחב נתון. נכון, וזה בלי לדבר על הקשר למוזיקה. או לתאורה. או לתאורה, או לתפאורה. זה כבר הרבדים הבאים. כן, וכל זה הוא חלק קומפוזיציה זה השילובים בעצם אפשר לעשות. לא, קומפוזיציה... קומפוזיציה כתרגום? קומפוזיציה בריקוד זה בסופו של דבר התנועה ביחס לחלל. נכון. בתוך זה יש עוד אלמנטים שיוצרים את המכלול של המופע. שיוצרים את המכלול של המופע, אבל הקומפוזיציה זה התנועה במרחב. נכון, נכון. אבל בבלטים הקדומים, המוזיקה והכוריאוגרפיה הרבה פעמים נוצרו זו בשביל זו. ביחד, או לפעמים הייתה את המוזיקה בשביל הכוריאוגרפיה, לפעמים הייתה את הכוריאוגרפיה בשביל המוזיקה, אבל זה היה ממש, המלחין לא רק יצר את המוזיקה, גם הברבורים, ואחר כך הכוריאוגרף עשה את הריקוד שמתאים למוזיקה. זה היה בעצם אותה עבודה, אותה יצירה. זה היה בעצם כבר מראש איזה סוג של חשיבה משותפת. שזה נכון גם לעולם המודרני, שאולי זה מקפיץ אותנו שלב. זה מקפיץ אותנו, אבל... את רוצה להגיד עוד משהו? אבל מותר. על הכמיהה שקיימת באסתטיקה של הבלט הקלאסי, היא קשורה באמת לזה שזה נוצר והתגבש בחברה, בוא נאמר, הבורגנות העירונית של המאה ה-19, אחרי המהפכה התעשייתית. יש משהו מאוד אורבני ומאוד תעשייתי, ומאוד רחוק מהטבע,
הכמיהה שלהם, הרומנטיקה שלהם, הייתה לכל משהו שונה. אז הנושאים הם גם נושאים של חזרה לטבע, חזרה לשורשים, חזרה לפשטות מצד אחד, או מצד שני, התנתקות מהמציאות, הליכה למקומות חלומיים, ליליים. הרבה פעמים יש אהבה בלתי אפשרית, שהיא בלתי אפשרית הרבה פעמים בגלל שהם שייכים לשכבות שונות של מעמדות. או היא בלתי אפשרית לפעמים גם כי המוות מפריד ביניהם. ואז ההתאחדות היא לפעמים במוות, או בחלום, או בדמיון. בעצם כל הכמיהה היא באמת מחוץ לעולם המציאותי, המוכר, העירוני, הבורגני. וזה הבסיס גם לאסתטיקה, שבעצם, בוא נאמר, הסמל שלה זה פוינט שוז, זה נעלי האצבע, כן? הדמות של הבלרינה היא כמה שפחות ארצית. היא כמעט לא נוגעת בקרקע. היא מעופפת בקלות, וכמובן שהיא לא מתאמצת. היא כולה דקיקה ורכה ושמימית. זה הטוטו הקטן, החצאית. בהתחלה זה התחיל משכבות יותר ארוכות של בדים שקופים, שנותנים מין הילה כזאת חלומית. בוא נאמר, זה לא אישה בשרנית, ארצית, אפילו לא אימא. כלומר, המודל הוא באמת מודל מאוד, מאוד שמימי, ולא בשרני. שהיה אפשר לעשות פה הפסקה גדולה להסתכלות מגדרית על הסוגיה הזו. זו סוגיה עצומה. אולי רק נגיד עליה שני משפטים והם ימשיכו לבד. כי במידה מסוימת המקום הזה זה התחלת הסימון שהולך עד ימינו, ותמיד יש את מהי האישה האידיאלית, או כיצד אישה צריכה לא רק לנהוג אלא גם להיראות. והדימוי הזה של איך אישה צריכה להיראות משתנה לאורך השנים בין המקומות ובין התקופות, ולא תמיד הדימוי של מה שהיום היינו אולי מכנים הברבי, זה הדימוי האופטימלי של אישה. לפני הרגע הזה, שהוא אולי תחילת הדימוי שעד היום מחזיק, אישה דווקא מלאה שמסמנת, כמו שאת אומרת, את הפוריות, את האימהות, את האדמה, היא נחשבת לאלילת היופי, קצת לפני כן. אבל הנקודה הזאת היא נקודה שיש בה לא רק במחול, אלא בתרבות שלנו כולה. גם אם המחול הזה הוא מחול אליטיסטי, הוא חלק מה שמשפיע על התרבות הכללית שלנו עד היום, ובהקשר הזה של דימוי הגוף של האישה, או מה נחשבת אישה יפה והיא צריכה להיות כמעט הפוך מגוף, אלא רק סימון של גוף, והכי דקה והכי לא בעלת צרכים פיזיים, ועוד 1001 דברים שאפשר להגיע אליהם, במידה מסוימת נתחיל ברגע הזה. זה ממשיך. אני מניחה שזה רגע שיא שהקצין את זה. כן. שממשיך עד היום בעצם. כן. היום אנחנו קצת יותר מתוחכמים, אני חושבת, אבל לא לגמרי. לא באמת. לא באמת. אנחנו כבר מודעים לזה, אבל עוד לא שם, נכון. במבנים הבסיסיים שלנו, איך שאנחנו חושבים. טוב, אפשר עוד להמשיך לדבר על הקלאסי הרבה, אבל אנחנו נמשיך. אוקיי, אז מה שקרה בעצם, כבר בסוף המאה ה-19 התחיל, וזה כמו תמיד קשור לעוד מהלכים באומנויות אחרות וכאלה. זה קצת קטעים שרציתי לראות קצת את הסיזיפיות של עבודת הרקדן. אבל אפשר להריץ, כן, כן. זה משהו שעושים בערך 5 שנים, עוד פעם ועוד פעם, משהו כזה. אוקיי, אז כבר בסוף המאה ה-19 בעצם הבלט הקלאסי הוא כבר מוסכמה מהודקת, מחייבת וחזקה, ועכשיו הגיע הזמן לשבור בעצם. סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, בעצם זה התחיל ברוסיה, על ידי כוריאוגרפים שהתחילו קצת לשבור את הדברים החיצוניים קצת, שקשורים לתלבושות, שקשורים
לאופני ביטוי של הדרמה, כי בבלט קלאסי היו חוקים מאוד ברורים, מתי אני עצובה, מתי אני שמחה, מתי אני מתה, מתי אני מאוהבת, יש מחוות מאוד ברורות. אז גם את זה כבר התחילו קצת לשבור. והתחיל בעצם מה שנקרא מחול קלאסי מופשט. הוא עדיין קלאסי מבחינת הטכניקה ומבחינת האסתטיקה, אבל זה כבר פחות סיפורים. זה כבר יותר מופשט, התלבושות הן פחות מובהקות של דמויות. יש יותר משהו שקשור למחול עצמו ולמוזיקה, פחות משהו שמשרת סיפור. וזה באמת התחלה של הגדרה של מודרניות בעצם, של האומנות, תקני אותי אם אני טועה, בעצם שמתעסקת בעצמה ובצורה שלה, בדיוק, ולא בשביל, לא כאמצעי כדי להעביר איזה מסר או סיפור או תוכן אחר. וכאן אפשר להכניס אולי את המילה נרטיב. בהחלט, כן. כי בכל האומנויות, דיברנו תמיד על המתח שבין תוכן וצורה. בתוכן יש לנו כל אומנות בדרך שלה, סיפור או נרטיב, איזשהו משהו שמתפתח בתוכן שלו, בהתקדמות שלו, בסיפור שלו, וככל ושוב, במתח הזה שבין הפופולרי לבין האליטיסטי, אז בהכללה ובסטריאוטיפ, ככל שזה יותר פופולרי, לתוכן או לסיפור יהיה יותר מקום, ואז יהיה יותר קומוניקטיבי, וככל שאנחנו מתעסקים יותר עם הצורה כצורה, אז זה הופך להיות יותר למתקדמים כביכול. אז איך זה קורה בריקוד, המעבר הזה להתעסקות בצורה בפני עצמה, ולא כדי לספר סיפור רק? כן, זה בעצם חלק מהמהלך, שהתחיל באמת מלשבור את החוקים הנוקשים, שהלך והוביל בעצם למקום שמתעסק בעצם בצורה עצמה, ומעצם השחרור מהתבנית הזאת של לספר סיפור, לקח את זה למקומות, אני קוראת לזה יותר מופשטים, אבל שגם בעצם מתעסקים במחול עצמו, ביחסים של המחול עם המוזיקה, בצורות עצמות של הגוף. אז באמת, אז המחול, מה שאנחנו קוראים המחול הנאו-קלאסי, שזה עוד לפני המחול המודרני בעצם, שהוא לפני המחול המודרני, אבל הוא גם ממשיך כסוגה בפני עצמה עד היום, כמובן. הנאו-קלאסי נשאר עם הנעלי פוינט, עם הנעלי אצבע, אבל הוא השתחרר מכל הסממנים האחרים, מהתלבושות, מהסיפורים, אבל הוא נשאר בטכניקה המאוד גבוהה, אבל הוא שבר את החוקים. אפשר לעשות כל מיני זוויות בגוף שאסור, אפשר להיות על אצבע ולכפוף את הברך, משהו שלא קיים במחול קלאסי. אפשר לעשות דברים על הרצפה. בבלט קלאסי, אם אתה שוכב על הרצפה, אתה מת. זה הסמל הברור. בבלט נאו-קלאסי כבר אפשר. בעצם הקודים הברורים האלה הם כבר משתנים. אבל המחול המודרני זה כבר סיפור אחר. המחול המודרני הוא בעצם התנגד לבלט הקלאסי גם כשפה אסתטית וגם כטכניקה. זה התחיל מגברת פרועה מאוד בארצות הברית, שקראו לה איזדורה דנקן. היא נחשבת חלוצת המחול המודרני. אני אשמח לדעת מה השעה, רק כדי לדעת כמה אני יכולה להתעכב על כל גברת. אני מדלגת אותך כשיש בעיה. בסדר, אוקיי. אז איזדורה דנקן הורידה את נעלי הבלט והתחילה לרקוד יחפה, השם ישמור. הורידה את הבגדים המקבילים והמהודקים ורקדה בכל מיני טוניקות כאלה רחבות. יצאה מהתיאטראות ויצאה לרקוד בטבע, בים, ביער. מה זה מזכיר לכם באמנות פלסטית? איזה זרם? שיוצא החוצה מהסטודיו אל הטבע. נכון? אימפרסיוניזם למשל, יוצא מהסטודיו, הוא כבר לא צריך לשעתק את המציאות, הוא יוצא החוצה לתפוס את הרגע. כן, אז זה מאוד מאוד דומה, זה גם דברים שהתרחשו פחות או יותר במקביל, המחול הרבה פעמים באיחור קצת. אז היא באמת חיפשה את התנועה האותנטית, הטבעית. היא בעצם כביכול ניסתה לחזור אחורה להתחלה, איפה שאנחנו התחלנו
את המפגש היום בעצם, את המקום הראשוני, האינטואיטיבי, שקשור לטבע, שקשור לאדמה, שקשור לרוח, שקשור לים. והיא הייתה כנראה אגדה בפני עצמה. יש לנו תיעוד של תמונות שלה, אבל זה שחזור של איזה ריקוד שלה, אפשר לשים אותו ברקע. אז זאת לא היא, כמובן, זה שחזור עכשווי. ואנחנו לא באמת יודעים. זה היה, אין הרבה תיעוד, והיא גם, היא לימדה, אבל היא לא פיתחה טכניקה. וזה, יש הבדל גדול בין מורים גדולים, שכל עוד הם היו חיים, הם יכלו ללמד, כי משהו במכלול ההוויה שלהם ובמי שהם, היו להם הרבה תלמידים, והם יכלו בעצם לתת את מה שיש להם לתת, לבין מורים שפיתחו שיטה שהמשיכה גם אחריהם. שפה. שפה, שיטה. שיטה זה שפה. שזה גם תמיד ויכוח, כי ברגע שיש שיטה, משהו גם הולך לאיבוד. משהו מהרוח של הדברים לא יכול להישאר בתוך הצורות. המתח שבין תורה שבכתב לתורה שבעל פה. לגמרי. לגמרי. המתח שבין רבי חי לכתבים שלו, כן. אז הרבנית איזדורה דנקן לא בעצם השאירה שיטה, היא רק השאירה איזה, היא בעצם פתחה איזו דלת. זה בעצם העשייה העיקרית שלה, שהיום זה נראה לנו פשוט, אבל אז זה היה משהו אמיץ, חתרני וחדשני מאוד ויוצא דופן ומעורר התנגדויות, כמובן, כמו כל דבר שכזה. מה? אולי זאת השיטה שלה, שרצתה להתנתק מהטכניקות. נכון. ואז היא לא עשתה אותה. נכון. זה לא מתאים לה לייצר טכניקה בעצם. זה נוגד את המהות של מה שהיא עשתה. זאת אומרת, אם היא הייתה מייצרת טכניקה, אז בעצם... היא הייתה עוד מפספסת. טכניקה שהיא מתנגדת למהות שלה. אבל זה כן קרה עם הבאות אחריה. ואם איזדורה דנקן היא החלוצה, אז מרתה גרם היא האימא. היא האימא של המחול המודרני. היא בעצם, אולי איזדורה דנקן הכשירה את הקרקע, אבל מרתה גרם באה ובנתה שם. אז מרתה גרם היא גם באה מאותה בעצם שאיפה לפרוץ את הגבולות של המחול הקלאסי, להביא את הגוף לכדי ביטוי ואת הרגשות לכדי ביטוי. היא גם רקדה יחפה, היא גם רקדה קרובה לאדמה, היה לה שימוש מאוד מובהק בכל האזור של הבטן התחתונה ותחתית האגן. זה היה המקור של התנועה מבחינתה, והרבה תנועות כאלה של גב כמור, ולא כמור, שלא ראו מעולם בבלט הקלאסי, עם הגב הישר או מקסימום הפתוח, הכעור. אבל היא פיתחה טכניקה מובהקת, טכניקה של ריקוד, טכניקה של אימון, ועד היום בעצם אחת מהשיטות ללמוד מחול מודרני זה ללמוד שיטת גרם. יש לה הרבה עבודה על הרצפה, יש לה הרבה התמקדות במרכז הגוף, כמו שאמרתי, יש לה הרבה קשר בין התנועה לנשימה, שזה שוב מאוד שונה מהבלט הקלאסי, כי בבלט הקלאסי אי אפשר היה לראות שמתאמצים, ואי אפשר היה לראות שלוקחים נשימה לפני שקופצים, וכמובן שאי אפשר היה לשמוע את המאמץ, אבל מרתה גרם, הנשימה הייתה חלק מהתנועה. זה כמובן משהו מאוד טבעי ומאוד אינטואיטיבי, אבל היא לקחה את זה כטכניקה, ויש שיטה איך נושמים כשעושים איזו תנועה בעצם. היא התעסקה הרבה בתנועות של ספירלה, והדינמיקה שבין נפילה להתרוממות. מה אנחנו רואים עכשיו? זה עדיין, זה עוד עדיין, כן. את יכולה לעבור לבא, זאת כבר מרתה גרם. נראה לי שזאת מרתה גרם, תעבירי ככה, כן? כן. כן, היום זה כבר מיושן, אבל לראות אותם שוכבות, או לראות אותם שמות את הידיים על הרצפה, זה לא דברים שהיו לפני זה. וזהו, בעצם אחרי מרתה גרם הדברים מתחילים להתפצל. להתפצל ולהסתבך, מבחינת השפע של האפשרויות.
תלמיד שלה, למשל, מרס קנינגהאם, הוא בעצם לקח את מה שהוא למד ממורתו, והכניס כל מיני משחקיות חדשה, פחות כוריאוגרפיות מובנות ורציניות כאלה, יותר עניין של משחקיות ומקריות. הוא היה לוקח איזה זמן ומרחב והגדרות ונותן לאימפרוביזציה, לאלתור, הרבה מקום. הוא הכניס הרבה תנועות יומיומיות ופשוטות וקרא להם ריקוד, הליכות, ישיבות, קימות. 70 כבר, בארצות הברית, שזה כבר, אנחנו קוראים לו מחול פוסט-מודרני, שבו באמת, אם המודרניות הייתה באיזשהו אופן כן לנסח חוקים חדשים, אז הפוסט-מודרני בעצם רוצה לשבור את החוקים ולערבב חוקים, בוא נאמר. לערבב את הווירטואוזיות עם היומיומיות, לערבב רקדנים מקצועיים ולא מקצועיים. כל השאלה מה זה ריקוד נפתח, כל דבר יכול להיות ריקוד. מה שנורית עושה עכשיו זה ריקוד. יש לה עכשיו את ריקוד האצבעות. הכל אפשרי, לשבת על הכיסא בצורה מסוימת. כמובן שזה ירד גם לרחובות ולכל מקום, זה גם קשור לעוד מגמות שהיו באומנות ובפרפורמנס באותו זמן. אולי זו הזדמנות להגיד שזה תמיד קשור לא רק למגמות בתוך האומנויות השונות, אלא קשור למגמות ההיסטוריות, התרבותיות, החברתיות הכלליות. אז שנות ה-60 בארצות הברית זה כמובן שנים שבהם שבירת החוקים לא מתרחשת רק במחול וגם לא רק באומנות, אלא בכל מקום, בכל דבר. והשבירה הזאת של כל החוקים בעצם בחוץ, היא זאת שגורמת לשבירת החוקים גם בתוך הדיסציפלינות של האומנות. כן. או להפך, אולי האומנות הובילה גם שבירה של חוקים אחרים. זה תמיד שאלה האם האומנות משקפת את החברה או מקדימה אותה או מנבט אותה. זו שאלה שאפשר לעשות על הקורס עליהם. ילדי הפרחים, נכון? סליחה? ילדי הפרחים זה היה... בדיוק, ילדי הפרחים, שנות ה-60. המצאת אמצעי המניעה שגורמים לסדר החברתי כולו להתערער, למוסד המשפחה להתערער, הכל משתנה, והפוליטיקה בעקבות זה משתנה. זה בעצם השבירה הגדולה של התרבות, של החברה המערבית, והשאלה שכמו שאמרת אותה, האם האומנות מקדימה את זה, מבשרת את זה, מביאה את זה או משקפת את זה, זו שאלה שאפשר להעביר עליה קורס נפרד והיא תמיד מאוד מעניינת. וגם בסוף הקורס לא מגיעים לתשובה. לעולם. אז באמת, אז בחבורה מאוד נחשבת ממובילי המחול הפוסט-מודרני, בניו יורק היו החבורה שהתאספה בג'אדסון צ'רץ', זו הייתה הכנסייה לשעבר שבה הם בעצם עבדו. אנחנו צריכים אבל רק להזכיר אותם ולעבור לאירופה. אוקיי. אז במילה אחת, הם ניסחו את מה שהם קראו לו מניפסט הלא. היה להם רשימה של מה זה לא. זה לא ספקטקולרי ולא וירטואוזי ולא אשליה ולא העמדת פנים ולא קסמים. והם בעצם הפכו את היוצרות. התהליך יותר חשוב מהתוצאה. אין הבדל בין אומנות גבוהה לאומנות נמוכה, בין מקצועיות לחובבניות, דברים שכבר הזכרתי. ובאמת, כל מה שהם עשו, היום כשרואים את זה, בלי הקשר היסטורי, זה קצת משעמם, אני מודה. קצת סתמי, אבל... ג'אדסון צ'רץ'. זה המקום, אבל זה השם של החבורה בעצם. כנסיית ג'אדסון. לא מצאו שם קצת יותר נוח להיגוי. וזה בעצם, כל מה שסיפרתי, זה קרה בארצות הברית. אז אני חוזרת טיפ-טיפה אחורה לאירופה, כי שם כמובן שהיה מהלך דומה, אבל הוא פחות הלך לכיוון הצורני פורמליסטי, אלא יותר לכיוון האקספרסיוניסטי הבעתי. שם במקום מחול מודרני, אנחנו קוראים לזה מחול ההבעה. והזרם שהתפתח שם הוא גם זרם ששבר כמובן את כל החוקים של הקלאסי, אבל ממקום אחר, יותר הבעתי, יותר תיאטרלי, אבל לא במובן של טקסט ודרמה וסיפור, אלא במובן, מה? פרצופים. מימיקות, פרצופים, מחוות. שם... אז כולם רוצים לשבור, אבל השאלה אנחנו שוברים את הצד של הצורה או את הצד של התוכן. אוקיי, נכון.
לא ניסחתי את זה אף פעם ככה, אבל זה מפשט את זה. אוקיי, כמובן שבאיזשהו שלב הייתה אינטגרציה של כל הדבר הזה, ואז זה בעצם מה שאנחנו קוראים היום מחול עכשווי. תמיד למי שלא מבין במחול, אני אומרת לו, אני עושה מחול מודרני. מה את עושה? מחול מודרני. כדי לסבר את האוזן ולהיות פשוטה. אבל בעצם, כשאנחנו מדברים על המחול שקורה היום, חוץ מהענפים שנשארו נאמנים לזרמים שהיו פעם, זה בעצם מחול עכשווי. שמחול עכשווי זה בעצם משתמש בכל מצד אחד, טכניקה עמוקה ומנוסחת של במה ושל חלל ושל תנועה ושל וירטואוזיות. ומצד שני, בפתיחה האינסופית שכל דבר יכול להיות מחול ושל ערבובים ושל הזנות מכל מיני כיוונים. ובעצם יש אינטגרציה בפשטות בין מחול ההבעה למחול הפוסט-מודרני. ומחול עכשווי הוא בעצם, אני ממש כאילו מגיעה מהר למה שקורה היום, שבו על במה אחת אפשר לראות גם ערבוב של סגנונות, אפשר לראות פתאום רקדנית על בעונות, ורקדן שרוקד היפ-הופ, ורגע אחרי זה הם שניהם ביחד רוקדים איזה מין דואט, כן, של ג'אז, כן. ורקדן עכשווי היום בעצם יש לו, אולי הוא לא יכול להיות פרימה בלרינה בבלט קלאסי, אבל יש לו את הידע בהרבה סגנונות שונים ובהרבה סגנונות שאין להם שם. ואם אנחנו מדברים על שפה, אז להיות כוריאוגרף עכשווי, של מחול עכשווי, זה כאילו להמציא את הגלגל כל הזמן. כשמדברים על כוריאוגרף, אומרים יש לו שפה. זאת אומרת שיש לו איזה מין יש לו איזה טאץ'. קשה, יש לנו מילים קצת מופשטות להגיד. יש לו איכות מסוימת, יש לו דינמיקה מסוימת, יש אווירה מסוימת, יש איזה שימוש מסוים בדינמיקה, אבל אנחנו ממש, כשכוריאוגרף יש לו שפה, אתה רוצה להגיד שהוא גיבש איזה משהו שהוא שלו. אבל כוריאוגרף עכשווי יכול להמציא בכל יצירה גם שפה אחרת. השפה של היצירה. יש בזה משהו מאוד מאוד מתסכל, כי צריך כל הזמן להמציא מחדש. בעצם, אם אתה כוריאוגרף עכשווי ואתה עושה דברים שכבר ראינו, אז אפשר להעריך אם זה עשוי טוב, אבל בעצם כל הזמן מצפים גם שזה יהיה משהו חדש. חדש אפילו בקטן, זה לא צריך להיות איזה תגלית, איזה חידוש גדול. משהו בשילוב הספציפי, באינטגרציה הספציפית שאתה עושה, או בהקשרים הספציפיים שאתה עושה, או בדבר הספציפי שאתה מביא שהוא בעצם חדש. וזה ניסיון כושל מראש להגדיר מה זה מחול עכשווי. כי זה משהו שעדיין בעצם רונן בעלי, הוא לימד בסמינר הקיבוצים במגמה למחול, אז כל ישיבת מורים הם התחילו בשיחה, מה זה מחול עכשווי? והתווכחו. זו שאלה פתוחה, רק השם מחול עכשווי הוא גם די חדש. והשאלה הזאת אנחנו קצת משאירים גם לדוקטורים באוניברסיטה, ואנחנו חושבים שהניסוח יבוא קצת אחר כך, כי זה קורה ממש עכשיו. אז זה בעצם כשאני מדברת על מגמות בעולם. ועכשיו... מה שמוביל אותנו לישראל. מה שמוביל אותנו לישראל. כמה זמן יש לנו? בדיוק חצי שעה. אוקיי, בסדר. אז בישראל, אני אגיד ממש בקיצור, מה שקרה בהקבלה למגמות בעולם, היא שבערך משנות ה-20 עד שנות ה-60 של המאה הקודמת, כן, 1920 עד 1960 פחות או יותר, שלט פה סגנון שהושפע ממחול ההבעה האירופאי. אני אעשה קצת name dropping, ברוך אגדתי, גרטרוד קראוס, הם היו האבות המייסדים, כשבעצם... ברוך אגדתי הוא גם האבא של הקולנוע בארץ. אוקיי, לא ידעתי, אז אנחנו נדבר על זה אחר כך. ובעצם מה שקרה בשנות ה-60 זה שמרתה גרם באה לארץ,
בת שבע דה רוטשילד, שהיה לה קצת כסף, בעצם פתחה את להקת בת שבע, שהתחילה בתור להקה של מרתה גרם, שהיא הייתה באה ועושה להם עבודות, או שולחת רקדנים מובילים שלה, הם עשו רפרטואר של מרתה גרם, ואז בערך במשך כ-20 שנה, אולי 15 שנה, זו הייתה השפעה מוחלטת של המחול פה. להקת בת שבע הייתה להקה של מרתה גרם, הרקדנים הוכשרו בשיטה של מרתה גרם. כמובן שפה ושם המשיך גם מחול ההבאה, אבל זה היה עיקר הסצנה העיקרית. אני רוצה רק לזרוק אותנו רגע לחיבור שבין אומנות למציאות. אז גם רוטשילד, הגבר, שולט בשיטת ההתיישבות בארץ באותו זמן. כלומר, רוסיה או ברית המועצות, הכסף של רוטשילד, הם בעצם קובעים במידה רבה לפחות את המוכר ביותר, את המוביל, את השולט, את הבעל הממון וההתרחשות הפורמלית אולי שקורית בארץ. אז במובן הזה יש כאן, בגלל שהם שניהם רוטשילד, זה נורא ברור ובוטה בהקשר הזה. הם כמובן חלוצים של זה, הם כמובן יש להם המון זכויות, אבל היום, תכף עוד מעט נגיע לזה, או שתגיעו לזה אחר כך, גם הביקורת שבעיניים שלנו, של העכשוויות, על מה מוכר ומה קנוני ומה הכסף מכתיב שיחשב הדבר שקורה, או מחולל את הדבר שקורה, זה כמובן גם זכויות גדולות, אבל אפשר גם לשים משקפיים ביקורתיות על מה קורה מסביב, ואנחנו בכלל לא יודעים שקורה, או לא מצליח לקרות, או גם אם הוא קורה, לא נשאר בקנון. כן, זה היה משהו שממש קשה להתחרות בו, שוב, בגלל הכסף, כי פתאום לראשונה בארץ יש להקה עם הופעות גדולות, ושכר טוב לרקדנים, ומורים טובים שמגיעים מחול, וכוריאוגרפים אורחים שבאים מחול, ואולמות גדולים. וקודם כל התמודדות עם הלגיטימציה, מה פתאום במקום לייבש ביצות, ללכת לרקוד? כלומר, האם זה בכלל לגיטימי ליצור אומנות במציאות הזאת? תמיד המתח בין הדחוף והחשוב, ההכרחי לקיום הפיזי של הבודד או של החברה, והאומנות או שאר הרוח שבשבילו שווה כל המאמץ. אז כמובן שבראשית המדינה או לפני ראשית המדינה... זה היה מאוד בקטנה. זה כמובן מתח נורא ברור. כן. וגם מי שעשו את מה שהם עשו, כמו גרטרוד קראוס ולפניה ברוך אגדתי, אז זה היה מאוד קשה. היה להם את הקומץ תלמידים שלהם ואת ההופעות הקטנות שלהם, וזה לא היה משהו שאפשר להתפרנס ממנו ממש. או להצדיק את הקיום שלו. אז באמת... יש פה חלוציות, שהיום אנחנו יכולים לראות אותה באמת כחלוציות בתחום הזה, שאנחנו היום אומרים את זה כאילו כמובן מאליו, אבל תכניסו את זה לתקופה, ולכל מה שאתם יודעות על התקופה, תבינו איזה חלוציות לא מובנת מאליו. את מדברת על לפני בת שבע. כן. כן. יותר מזה, ברוך אגדתי הוא גם... גם בבת שבע. בת שבע, כאילו, גם כן, זה כל כך... זה הראשית החלוצית בעצם של המחול הממוסד בארץ. נכון, נכון, נכון. בהמשך היה שם איזה סכסוך, בת שבע דה רוטשילד הקימה גם את בדור, שהמשיכה בעצם את אותו קו של מחול מודרני, מיובא מבחוץ, של כוריאוגרפים שבאים ועושים הכשרה ועבודות לרקדנים מקצועיים בארץ. כשבעצם במקביל, עדיין חשוב לציין עוד משהו קצת אחר שקרה, שהוא להקת ענבל, הוא גם קרה גם בחסות מרתה גרם ובת שבע דה רוטשילד בהתחלה, זו הייתה גם גברת עם חזון מאוד גדול שקראו לה שרה לוי תנאי, שאספה בעצם חבורה של עקרות בית תימניות, והחליטה להעלות את המחול התימני, הפולקלוריסטי, על במה. היא בעצם לקחה משהו עממי והעלתה אותו על במה. הקפיצה בין העממי לאומנותי, אפשר להתווכח עליה. האם זה הפך לאומנותי או שאם זה פשוט הפך לפולקלור מקצועי. זאת שאלה. היא עשתה את זה גם בפזמונאות. גם בפזמוניות היא עשתה את זה, נכון. אתם כולכם מכירות פזמונים כולם מכירים, אנחנו פשוט לא יודעים שזה שלה. לא יודעים שזה שלה. מה, אוגה אוגה? אני לא יודעת. נדמה לי. תעשו רגע גוגל, שרה לוי תנאי,
תגידו לנו שירי ילדים שכולנו מכירים שם שלה. לדעתי אוגה אוגה שלה. זה קלאסי. זה מקומה... שרה לבין עליי. אז קודם כל זה חזון מטורף. מי לוקח את התימניות המסכנות האלה ומעלה אותם על במה? וזו הייתה הצלחה מטורפת בעולם גם. הם יצאו לטורים מטורפים בארצות הברית, והיא באמת גם הקדימה את זמנה, כי היום רק אוהבים את האקזוטיקה ואת השורשיות ואת האותנטיות, אבל אז זה היה באמת... רוח. ממש, ממש, ממש. אבל זה קצת מגמה קצת אחרת, של פרשנות מודרנית, אבל לפולקלור. אחר כך זה כבר קצת יותר התערבב. טוב, אני אקפוץ מיד ככה. בעצם כל זה קרה בעצם עד סוף שנות ה-70. בקיצור, מה שקרה בתחילת שנות ה-80 זה שהגיעו גם כל מיני ישראלים שעשו תקופה קצת בארצות הברית ובאירופה, והביאו בעצם איזה הלך חדש, שבו לא צריך להיות רק להקה אחת פה ולהקה אחת שם. להקה של דבר אחד. בדיוק. ובעצם אז התחילה הפריחה של המחול הישראלי העצמאי, שבו היום יש המון כוריאוגרפים, רק בעמותת הכוריאוגרפים יש כ-90 כוריאוגרפים עצמאיים שפועלים בשטח. כוריאוגרפים עצמאיים, מקצועיים, שמתפרנסים מזה, וזה מה שהם עושים, ונודדים בכל העולם ומופיעים. בעצם התחיל איזשהו שפע של המון יצירה, ואנחנו נחשבים היום מעצמת מחול. שזאת אומרת שיחסית לגודל האוכלוסייה, יש המון יצירות מחול ויוצרי מחול ועשייה של מחול, ובתי ספר של מחול ותלמידים של מחול. אנחנו עם כזה מורכב, אנחנו לא עם שהוא ברור, ואצלנו זה ממש אוסף של כל כך הרבה. אותי זה מחזיר גם לצורך, כי זה לא שקל ליצור היום, אנחנו אמנם לא מייבשים ביצות, אבל זה לא קל. לא קל להתפרנס, לא קל לחיות, לא קל לשרוד. אולי זה מחזיר לצורך, שפתאום שוב, כאילו, זה לא שיש רק 20 מקומות בלהקה של בת שבע. אתה יכול לקום, לקחת איזה חדר שהוא קצת יותר גדול מסלון, ולרקוד וליצור. אז בעצם היום יש באמת שפע בלתי מוסבר. אפשר לנסות להסביר, אבל הוא בלתי מוסבר. להסביר עוד איכשהו, אנחנו כולנו יהודים. אז כולם צריכים לנהל. יש דעה, עבור דעה אחת עוד 1001 דעות, אז אותו דבר זה גם המחול. רוצים להספיק להגיע גם ליצירה שלך. נכון. אז אני רק אזכיר, חוץ מזה שהיום יש בעצם הכל מהכל, אני רק אזכיר את בת שבע של היום, שבעצם מסוף שנות ה-80 נכנס האדמו"ר אוהד נהרין לניהול האמנותי ולכוריאוגרף הראשי של להקת בת שבע. בת שבע היא בעצם מוסד שעבר כל מיני גלגולים, הגלגול האחרון הוא כבר מאז סוף שנות ה-80, תחילת שנות ה-90, ואוהד נהרין הוא בעצם באמת האדמו"ר הגדול בארץ. זה שוב, זה לא מרוכז כמו שהיה פעם, כשהיה רק את בת שבע, אבל עדיין הסגנון שלו ושפת התנועה שהוא המציא, שהוא קורא לה גגה, מה זה? תוך כדי זה? אוקיי. אני לא יודעת, אני צריך לברור את מה רואים. אחד אלוהינו, אז זה, את עשית זה? את השלישי. זה בעצם קליפ של... לא, זה לא זה. לא, תעשי את זה. יש לי את זה, אולי עוד מעט אני אראה. אז בעצם הוא אחד ממובילי הסגנון, והיום שוב, באוניברסיטאות ובאקדמיות, מנסים להגדיר מה זה מחול ישראלי. אני לפני שאני מנסה להגדיר מה זה מחול יהודי עכשווי, מנסים להגדיר מה זה מחול ישראלי. זה שוב משהו שמאוד קשה לשים עליו את האצבע, אבל אם מנסים, אז אפשר לומר שיחסית למחול העכשווי העולמי, יש בו משהו מחוספס יותר, ארצי יותר, אלים יותר לפעמים. יש דוגמה של כוריאוגרף שהוא היום הלהיט בלונדון,
שהוא ישראלי לשעבר, הוא ישראלי שקר בלונדון כבר הרבה שנים, קוראים לו חופש שכטר. הוא ממש הלהיט היום, והעבודה שפרסמה אותו, הוא לקח חבורת בנים, להקה גדולה של איזה 20 בנים, ועשה בעצם מסדרים צבאיים איתם, ואימונים צבאיים. ממש, מה שהם עושים זה קופצים, מתגלגלים, רצים. בטח 100 לשנים. כן, כל מיני. הוא עושה את זה כמובן משוכלל ומורכב, הוא גם רקדן יוצא בת שבע, הוא יודע מה הוא עושה, אבל משהו אני חושבת אולי גם בנוכחות הצבאית, הגברית, זה גם חלק מהאופי, וזה לא קשור רק לרקדנים גברים, זה קשור גם למשהו ברקדניות נשיות. מי שהגדירה את זה נורא יפה, אמרה, רקדן אמריקאי, אם שופכים עליו מים בהופעה, המים שוטפים אותו ונוזלים. רקדן ישראלי, אם שופכים עליו מים, המים נספגים בו ומשנים לו את הטקסטורה, ומשהו יותר, הוא יותר סופג אותם. ככה היא הגדירה. זה לא באמת מסביר, אבל אני אשאיר את זה ככה. ובאמת, אם מגדירים מחול ישראלי, אז יש גם יותר כוריאוגרפים או קבוצות שמתעסקות קצת בנושאים שקשורים הנה, זה למשל עבודה קנונית של בת שבע, שתשימי פה מוזיקה. אני לא יודעת אם יש פה את המוזיקה המקורית, אבל... בקיצור, זה השיר אחד מי יודע. צריכה להגיד גם שם. בביצוע רוקיסטי של נקמת הטרקטור. טוב, זה הסוף. לא, זה כבר חלק אחר ממופע. אוקיי. אוקיי, אפשר... שיעורי בית, תסתכלו על היצירה המלאה ועל הסקנדל הגדול שהיה בחגיגות... היובל שאני הייתי אמורה להשתתף שם גם. ישראל, והוויכוח האם זה יעלה או לא יעלה. וזה לא עלה. והיה מזה בלגן מאוד מאוד גדול, ואתם יכולות ללכת ללינק של ההרצאה של הקורס הזה בשנה שעברה שהעבירה דניאלה בלוך, קולגה, רקדנית מעולה בפני עצמה, ששם דיברנו על זה הרבה. אוקיי. ואם ב-30 שניות סיכמנו את המחול הישראלי, יש לה 30 שניות למחול היהודי כדי שנספיק לדבר גם עלייך. אוקיי. מחול יהודי עכשווי. בעצם אפשר לומר שזו סצנה שהולכת ומתרחבת בשנים האחרונות, שאנחנו בין שמיים לארץ, אני ובעלי והאנשים שסביבנו, הם חלק ממנה. היא הולכת ומתרחבת, אני חושבת, כחלק ממגמה של הרבה דברים שקורים באומנות היהודית העכשווית. ובעצם אולי זה קצת חוזר למה שאמרתי בהתחלה, וזה קשור באיזשהו אופן אולי לקווים הבסיסיים אולי של הרב קוק ושל החיבור של החומר והרוח ושל בעצם התרבות של ארץ ישראל שקורית פה, כי בעצם מחול יהודי עכשווי יש אולי איזה משהו קטן בארצות הברית ואיזה משהו קטן בלונדון, אבל זה כמעט לא קיים. ובארץ זה משהו שממש הולך ופורח וקורה, יש לו כל מיני צורות, יש הרבה להקות של... הולך ופורח וקורה 2 דקות האחרונות, כלומר, הדבר הזה שהגדול שמדברת עליו הוא דבר... מאוד חדש. מאוד חדש. מאוד מאוד חדש. זה ממש עניין של כמה שנים האחרונות. בוא נאמר, 10 שנים בגדול, אבל לראות את השפע זה ממש ב4-5 שנים האחרונות, אפשר לומר.
יש קבוצות של נשים דתיות שמופיעות רק בפני נשים, יש קבוצות של נשים דתיות שמופיעות בפני קהל מעורב, יש קבוצות של חרדיות, יש קבוצות של הציונות הדתית וכל מיני סוגים. וכאן שוב, רק נזרוק שאלה ולא נענה עליה, האם מחול יהודי הוא בהכרח מחול דתי? האם מחול שנוצר על ידי דתיים הוא בהכרח מחול יהודי? והאם מחול שנוצר על ידי לא יהודים הוא לא מחול יהודי? כמובן שהתשובות הן מורכבות. זו סוגיה שקיימת איפשהו באוויר של זה. היא קיימת באוויר, היא קיימת בפוליטיקה של זה, היא קיימת... היא חזק על השולחן, השאלה הזאת, וזו שאלה מהותית גם, אני חושבת, אבל באמת אי אפשר... איפה את? מה את רואה עכשיו? בן שמיים? אוקיי, טוב. אז במקרה, לא, האמת אני לא הייתי רגילה לזה, לא העליתי את זה. זה היה ראשון. באמת? אוקיי. אז אנחנו באמת בבין שמיים לארץ, באיזשהו מקום מנסים קצת לחבר את העולמות, לתת לרוח לנשוב מכל הכיוונים, מתל אביב ומירושלים, מהשמיים ומהארץ, מהחילוני לדתי, לשני הכיוונים. אנחנו מרגישים גם בעצמנו, אני ורונן, שאנחנו עומדים באיזה מקום שמחבר את שני העולמות, גם מבחינה פנימית שלנו. ומה שקורה בבין שמיים לארץ, כמו שנורית הזכירה, יש להקת מחול של גברים דתיים, שנקראת אנסמבל כעת, שהיא הלהקה היחידה בארץ, היחידה בעולם, אולי היחידה, אנחנו חושבים, ב2000 שנה האחרונות. וזה באמת משהו שאנחנו חושבים יכול לקרות רק כאן. ועם זאת שזה גברים דתיים שרוקדים, זה עדיין מתכתב ומוזן מהעולם ומהשראות רחבות ופתוחות. אנחנו גם, יש לנו גם פסטיבל שמזמין גם כוריאוגרפים חילונים מתל אביב שבאים ועושים לימוד ואחר כך יוצרים משם עבודה, וגם כוריאוגרפים דתיים שפוגשים כוריאוגרפים חילונים ועושים ביחד שיתופי פעולה. אנחנו מנסים באמת לערבב את השאלה הזאת ולהבין שיש פה איזו צמיחה הדדית וחיבור שהוא ייחודי והוא עוצמתי. מה שאני עושה ככוריאוגרפית, אני בעצם עושה יצירה עצמאית, גם בתוך המסגרת של בין שמיים לארץ, ביחד עם רונן בדרך כלל. מה שאנחנו קוראים לעבודה שלנו, ואולי בזה אני אסיים, זה, אנחנו קוראים לזה, כן, מה את רואה? אוקיי, כן, פסטיבל ישן, 2011. אנחנו קוראים לזה מדרש מחול. אנחנו בעצם מתייחסים לתהליך עבודה והיצירה שלנו. כבר מעט מהירה, את יכולה להראות את זה, את יכולה להראות את בעצב. זו עבודה שעשיתי. עשית, את מתכוונת, ככוריאוגרפית? ככוריאוגרפית ורקדנית, זה היה סולו שעשיתי, אחרי הלידה של הבן הראשון שלי. ניתן לזה את המקום רגע? בואו ניתן לזה את המקום, יאללה, שימי סאונד. ניתן לעצמי קצת קודם. אז זה קליפ קצר מתוך עבודה שהיא בעצם חלק מטרילוגיה
שעשינו במהלך כשנתיים-שלוש, אני ורונן, בעצב, מתוך בעצב תלדי בנים, כמובן. היא חלק מטרילוגיה, העבודה הראשונה הייתה זאת הפעם, בעצם מעצמי, בשר ובשרי. העבודה השנייה הייתה מה זאת עשית, שקשורה קצת לסיפור עם הנחש, עם אדם וחווה והנחש. וזאת העבודה השלישית, שהייתה אחרי הלידה של הבן הראשון שלנו בעצם. ובעצם, כמו שאמרתי, אנחנו בעצם לוקחים סוגיות בחיים ובמקורות בדרך כלל, ומנסים ללמוד אותם דרך הגוף ודרך הבמה. זאת אומרת, המדרש שלנו הוא גם מילולי וגם, כמו שעושים כל מדרש רגיל, אבל הוא גם דרך החוויה המחולית שלו. פה התמודדתי כמובן עם השמחה והעצב והקושי שקשורים בראשית האימהות ובלידה ובעצם אנחנו קוראים לזה מדרש כי בשבילנו לפחות יש דברים שהגוף עוזר להבין, לפעמים במקום שהמילים אולי לא מצליחות. אצלנו, אנחנו מאמינים גם שאצל כולם באיזשהו אופן יש דברים שהגוף יכול להגיד, או הבמה, הוויזואליה, שהמילים לא יכולות להגיד, ואנחנו בעצם מנסים לשלב את העולמות האלה של המדרש, אבל דרך הגוף, ובשבילנו זה בעצם איזה סוג של לימוד, של עבודה פנימית, של עבודת השם, דרך הריקוד ודרך הבמה. איפה אפשר לראות אותך? איפה אפשר לראות אותי? אוקיי, יש לי עבודה חדשה באמת. זו עבודת סולו שבעצם מתעסקת, שהיא מדרש על הרעיון של האדם עולם קטן, האדם עולם קטן, העולם אדם גדול. מתבסס על קטע מתוך אבות דרבי נתן, שמשווה חלקים בגוף לחלקים בעולם. בעבודה הזאת וגם בעבודה הקודמת שלי יש הרבה טקסט כבר על הבמה, זה דבר יחסית חדש. בעצם הכנסתי את המילים לבמה לצד הגוף, וכאן נכנס גם דיאלוג בין המילים לגוף. הגוף עוזר למילים להגיד מה שהן לא מצליחות, המילים מצליחות לעזור לגוף להגיד מה שהם לא מצליחים. העבודה הזאת היא ממש חדשה, היא טריה, היא תעלה באפריל בבית מזיה, היא תעלה כנראה לפני זה בחולון, התאריכים באים תוך כדי, אז אני כרגע עוד לא יודעת לומר. ואולי נסכם. אולי נסכם. אנחנו לקראת סיום, ובעצם האומנות הזאת שיש בה משהו מצד אחד הכי פיזי, כי זה הגוף, וכל האומנויות האחרות הן משהו שהוא מחוץ לגוף שלנו, משהו שאנחנו מייצרים החוצה, אבל תעצרי לפעמים. והאומנות הזאת היא באמת, אם אנחנו מדברים על החיבור של פיזי ומטאפיזי, אז זה הקצה של הדבר הזה. אבל לכל אומנות יש את הייחודיות שלה, ויש את הקווים המקבילים, יש את הדברים הדומים בין כל האומנויות, שזה מה שאנחנו מנסים בקורס הזה לפתוח אליו צוהר, שבכל האומנויות יש דברים דומים בדיסציפלינות, בקומפוזיציה, במושגי יסוד, בשפה ובטקסט, בניסיון למותר האדם מן הבהמה, וכל אחד יש גם את הכלים שלו ואת השפה שלו ואת הייחודיות שלו, והעיקר שנצליח בין הדחוף והחשוב להצליח לצרוך את התרבות, אם לא לייצר אותה, לפחות לצרוך אותה, להביא אותה, להיות חלק מהתרבות שלנו, כי צריך לייבש ביצות, אבל צריך גם שיהיה סיבה בשביל לעשות את כל הדבר הזה. אז אני רוצה מאוד מאוד להודות לך, תמי, שהגעת בספונטניות כמעט. ממש. ותודה על ההזמנה. תודה על הקשב. לא הרבה הולכים לראות מחול, ומי שמתחיל לעשות את זה מתמכר. התיאוריה שלי היא שכל מי שיש לו גוף יכול ליהנות ממחול. כי המוח, כשהוא רואה תנועה של מישהו אחר, הוא חווה אותו גם קצת בעצמו. זה משהו לא מודע שקורה לנו. זה גם מחקרים מדעיים יותר שחוקרים את החוויה של הצפייה, מדברים על זה.
זאת אומרת, כל מי שיש לו גוף יכול להבין משהו ממחול. אתם יכולות להתחיל מהמופע החדש של תמי בבית מזיה בירושלים, פה לא רחוק. קרוב. 2 לאפריל. תודה רבה.